כולנו חווים את משבר הקורונה. ימים של הימצאות רצופה בבתים, ללא מועד סיום ידוע, מציבים אתגרים משמעותיים לכולנו. אבל אף אחד לא מדבר על מה שחשוב באמת. נשים וילדים החווים אלימות במשפחה משלמים מחיר גבוה במיוחד. הניסיון להתמודד עם נגיף הקורונה שינה לחלוטין את שגרת החיים כפי שהכרנו קודם. כולם סגורים בבית עם כל החששות והדאגות הכלכליות והקיומיות שלנו. סיר הלחץ הזה מתפוצץ לעתים על בני משפחה, ובמיוחד על אלו שחווים אלימות גם בשגרה. הפעם זעקותיהן האילמות של נשים נספגות בקירות ביתן ובגוף ילדיהן. הנטייה המוכרת של בני משפחה תוקפניים לבודד את הנפגעות מן העולם ולפגוע בקשרים שלהן עם אנשים מבחוץ ובכך ביכולתן לבקש עזרה, מחמירה בעת הזו, בה הוראה מפורשת היא להישאר סגורים בבתים. כמה עוד נשים וילדים ייפגעו מחר?